ברשות מרנן ורבנן, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו, ברשות האבלים והמנחמים, אני רוצה לגעת באיזה נקודה קטנה. אנחנו פה היום בשבעה של דוד בן זלפה. איבדנו, כמו שככה סופר לי שנכנסתי, איבדנו את אחד מהאנשים הטובים שיש בעם היהודי, בעל נתינה, בעל צדקה, בעל חסד, בעל אהבה, בעל הכנסת אורחים. אתם יודעים, אני לפני כמה ימים אמרתי משהו שאני חושב שהלוואי שהיו פה אנשים קצת יותר צעירים לשמוע, ואמרתי באחד השיעורים שלי שלצערי אנחנו מתחילים לאבד את היופי של הדור הקודם, וכדי להחזיר אולי קצת מהיופי של הדור ההוא, אז צריך להתאמץ הרבה יותר ללמוד היום מוסר וערכים. מה שפעם הם ידעו בלי ללמוד, היום צריך ללמוד הרבה בשביל קצת לדעת. הם לא למדו, הם זה היה בדם שלהם, הם זה זרם אצלהם בעורקים, זה היה השורש שלהם. אצלנו צריך ללמד הרבה כדי שקצת יתחיל לזרום משהו, וזה לא חס ושלום לקטרג או גנאי. אני מסתכל על הדור הזה של היום, דור של אנשים שלא יודעים להעריך טוב, לא יודעים מה זה טוב באמת, לא יודעים מה זה ליהנות מהחיים באמת כמו שהאבא שלכם נהנה מהחיים, כמו שהוא גרם לאנשים ליהנות מהחיים. היום בשביל ליהנות אנשים נוסעים למרחקים, שותים דברים משוגעים, אוכלים, בולעים, מריחים, מזריקים, מעשנים משהו כדי להיות קצת שמחים. הדור של פעם היו הולכים לישון שמחים וקמים שמחים, רק מסיבה אחת, אומר המדרש, כי הם היו תמיד דואגים שאחרים יהיו שמחים יותר מהם, אז אין סיבה שהם יקומו עצובים. זה היה הדור הזה שכל כך נאבד פה ולאט לאט הולך ונעלם כאן. זה דור של, אתם יודעים, אני תמיד אומר, הקהילה הגרוזינית זה קהילה קרובה ללב שלי. זה קהילה שאתה יכול להגיד עליהם מה שאתה רוצה. בקהילה הזאת קמצנים אין. אנשים שלא יודעים להושיט יד אין בקהילה הזאת. זה קהילה של קודש קודשים. איפה שאני לא הולך, באיזה מקום שאני לא נמצא, אפילו הגויים בגיאורגיה, הייתי עם דוד דאטו בגיאורגיה לפני נובמבר, לפני שנתיים, אז היו בחירות פה בישראל. אפילו גויים גרוזינים, יש להם לב רחב, יש להם נתינה, יש להם קולטורה, מה שפה כבר אין, תרבות, מה שפה איבדנו. ואני רוצה להגיד לכם משהו, משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב לי. הגמרא כותבת, וככה מביא אורחות צדיקים, כותב הרמח"ל במסילת ישרים, כן, יש דעה שהוא כתב את המסילת ישרים, והוא כותב שהקדוש ברוך הוא נותן זכות לאדם בעולם, וזו מתנה שצריך להודות עליה כל יום, וזו מתנה שאדם קיבל בעולם, וזו נתינה, שיש לו נתינה. למה? אומר הרמח"ל הקדוש, הוא בעל הנתינה, מקודש הוא מכל הקדושים, ומבורך הוא מכל הברוכים, שגם אם היה צריך לקצר ימים, מאריך בעקבות נתינתו. אפילו אם היה צריך להיפטר בגיל 19, 20, 30, בגלל שהוא כזה שאוהב לתת, השם מחזיר לו. כי אותיות נתן, אם תהפוך אותם, אתה מקבל נתן. אותיות ונתנו, אם תהפוך אותם, תקבל ונתנו. כי מי שנותן, מקבל. אני, כשנכנסתי, ליווה אותי אחד האנשים שאני מאוד אוהב. והוא אמר לי, רבנו, לא היה בן אדם שאוהב לתת יותר ממנו. לא היה לב יותר גדול ממנו. ואתה יודע, מיכאל, אתה יודע, אני מסתכל על העולם הזה היום, אני אומר את זה בשיעורים שלי. אנשים היום שואלים שאלות על בני אדם, מה יש לו טוב, מה אין לו טוב. אני תמיד אומר לאנשים הקרובים שלי, אל תבדוק מה יש לו, מה אין לו. תבדוק איזה לב יש בתוכו.
מה שהלב שלו, זה מה שהוא. מה שווה בן אדם אם לא הלב שלו? מה זה משנה איזה שעון יש לו ביד? היום בודקים בן אדם איזה שעון יש לו. היום אומרים נסגור לא נסגור עסקה עם בן אדם לפי עם איזה אוטו הוא בא לחנייה. היום בוחנים בן אדם איזה פירמה יש לו על החולצה. אבל בדור של אבא שלך, בדור שלהם, בזמן שלהם, הם לא בדקו עם איזה שעון הוא בא, יש לו שעון, אין לו שעון. הם בדקו איזה לב יש לו. את זה היום איבדנו. היום יש הכל. חיצוניות יש מלא. פקזוחה יש מלא. הצגות יש בלי הפסקה. משחקים אותה צדיקים. משחקים אותה קדושים, אדמו"רים. משחקים אותה נדיבים. מה יש בלב לא יודעים. אבל הדור הזה ידעו כולם. צדיק לא צדיק לא יודע. קדוש לא קדוש אין לי מושג. אבל נדיב אני יודע. בעל נתינה אני יודע. ואצל הקדוש ברוך הוא נתינה ולב זה הכל בעולם. זה הכי חשוב מכולם. זה צריך לדעת את זה. זה יסוד של התורה כולה. איך בודקים בן אדם? כמה היד שלו פתוחה. אתה בא לרופא, אומר לו, יש לי לחץ בחזה, מה אומר לך? תביא יד. למה תביא יד? לפי יד בודקים מה יש בלב. שתדעו את זה. משפחת ג'נשווילי היקרים. אני אומר את זה כאן ברשותכם, כאן מולכם. כאן ברשות הבן שלי הגדול שמצלם פה אותי. אבא שלכם כבר לא כאן. יום אחד גם אתם לא תהיו כאן. אבל תזכרו את מה שהשארתם כאן. אף אחד לא ייקח לכם מכאן. כי בסוף מה שנשאר כאן זה לא מה השגתם. זה מה המעשים שהשארתם. שלמה המלך היה חכם מכל האדם, והוא אומר, טוב שם משם אין טוב. מה זה טוב שם? שם זה מעשים. שם זה מה אני עשיתי. על פי מעשיו, כך שמו של האדם. אבל שמן טוב זה תוצאות. שמן טוב זה רולקס ביד. זה מייבח בחנייה. זה ארמון עם בריכה. זה שמן טוב. זה עושה כיף. זה עושה כיף, זה עושה טוב. זה תוצאות שהשגת אותן. אבל את זה לא לוקחים. את זה כאן משאירים. בדרך כלל גם לילדים שיריבו על זה. אבל שמן זה שמן טוב. אבל יותר טוב, שם טוב. אתם יודעים מה זה שם טוב? זה הדבר היחיד שמזכירים לבן אדם אחרי שהוא הולך מכאן. לא מזכירים לו איזה רכב הוא נסע ומה הוא השאיר. לא על איזה בית, באיזה בית הוא גר ומה הוא השאיר. לא מזכירים לו איזה בגדים ונעליים הוא נעל ואיזה שעונים הוא ענד. וכמה עלה וכמה גבר הוא שילם הכל במזומן. את זה לא מזכירים כאן. גם לא מה הוא אכל ולא מה הוא שתה ונעל. את זה לא מזכירים כאן. אתם יודעים מה כן מזכירים כאן? איזה נעליים הוא נתן למי שלא היה. איזה בגדים הוא הלביש למי שהיה קרוע. איזה אוטו הוא הלווה נתן לבחור שעכשיו התחתן. את זה כל החיים יזכירו כאן. כי בחיים יש מתמטיקה תורנית אחת. בחיים יש חשבון אחד, נכון, מתמטי. והחשבון הוא, אם פה הייתה לי צלחת, עם 30 עוגיות, והלכתי עם הצלחת הזאת לבית של אבא ואמא שלי, לבית שלי. כשבדרך נתתי למסכן, מסכנה, שכן, שכנה, אלמן, אלמנה, יתום, יתומה, חילקתי מהשלושים 12, ככה מהלב שלי. עם כמה חזרתי הביתה, אתה יודע? עם 18, נכון? 30 פחות 12, 18. התורה אומרת, לא, החשבון שלך לא נכון, אח שלי. החשבון הנכון, אם היה לך 30 ונתת 12, חזרת הביתה עם 12. כי את ה-18 שיש לך בצלחת,
זה גם הבטן שלך עוד שעתיים לא תזכור. אבל את ה-12 שחילקת, אף אחד לא ישכח לך. זה יזכרו לך עד היום האחרון שלך. זה אבא שלכם. זה תשאל כל אחד, כשאני פוגש, כשאני מגיע לכאן, כל אחד יודע דבר אחד להגיד. האיש הזה, מה היה לו, לא היה לו, מה שהיה לו, הוא נתן ופיזר לאחרים. והיום לצערי אנחנו נראים כמו שנראים, כי אנחנו קצת יותר לעצמנו דואגים. קצת על עצמנו יותר חושבים מהסבות שלנו. לכן ככה אנחנו נראים היום. אחד המדרשים כותב שהיוקר יאמיר, יהיה יוקר ויהיה עניות. זה כי אנשים כבר שכחו לתת מעשרות וצדקות כראוי. עושים חשבון, נתתי, לא, זה מספיק. זהו, די, עשיתי, מספיק. פעם בן אדם לא עושה חשבון. פעם בן אדם היה, מה יש לו? איך אומרת הגמרא ללזקן? חציו לביתו, חציו לבית המדרש. אומרת הגמרא שם, אין יעקב, רבי יעקב חביב אומר, הוא לא בא להגיד לך בית מדרש, הוא בא להגיד לך חצי לבית, חצי לאחרים. זה, ככה היו מאריכים ימים. ככה היו חיים את החיים. יום של אבא שלך, אני לא יודע באיזה גיל הוא נפטר, אבל כל יום של אבא שלך היה כמו שנה. יש כאלה חיים 70 שנה כמו 5 דקות. שהגמרא אומרת על בעל חסד, על מכובד, שמכבד את הבריות, ונוהג בכיבוד הוריו, שמובטח לו אריכות ימים, אומרת הגמרא, תוספות מביאים, שאריכות ימים לא חייב להיות 80-90 שנה. יכול להיות לך 50-60-70 שנה, אבל כמו 300 שנה. כי כל יום שלך זה היה נצח. יש כאלה שאצלהם שנה עוברת דקה. יש כאלה אצלהם יום כל כך עמוס, כל כך השתבח שמו לעד. זה אריכות ימים. זה מה שהזוהר חולק על העניין של ימי שנותיו של דוד המלך. היו 70 שנה, אבל פעמיים זה 140, לחשבון של מי שמכיר את המדרש ואת הזוהר. דוד המלך היה חי 70 שנה כמו 140 שנה. למה? כי כשאתה עושה טוב, אתה מכפיל ימים. אני רוצה להגיד לכם משהו, אחים יקרים שלי. אבא שלך כבר לא כאן. אבל יש כאלה שאבא שלהם עוד כאן. אני מבקש מאלה שאבא שלהם עוד כאן. חושבילי, תקשיב אהוב שלי. אם אבא שלכם עוד כאן, בבקשה ממכם. אל תאבדו עוד דקה אחת פה. אל תאבדו עוד שנייה אחת בלעדיהם. לפעמים אני באמת אומר לכם, נפתחו לי העיניים שאמר לי את זה רבי ברק, וראיתי את זה בעיניים שלי, זה כאב לי. אני נכנס למסעדות, אני רואה גויים, גויים, גויים. אני לא רוצה בטרוניה לבוא, אבל גויים. חס שלום שלא ישמעון כתרג. גויים יושבים במסעדה, ילדים והורים. ילדים מאכילים הורים במסעדה. אתה נוסע למוסקבה, אתה נוסע לקווקז, אתה נוסע לגיאורגיה, לטביל, אתה נוסע למקומות, אתה רואה איך ילדים מנשקים רגליים של הורים. איך ילדים לוקחים למסעדה אבא ואמא. ותסלחו לי פה במדינת ישראל, מדינה שהכל הפוך בה. מחבלים של נוח'בה מוציאים מהכלא, מכניסים במקומם יהודים. זה מדינה שהכל, איך אומרים לעברות, הכל הפוך. זה מדינה של מי שזורק בקבוק על זמר, הזמר השם, מי שזרק את הבקבוק צדיק. זה מדינה שהכל דפוק בה. הכל מההתחלה, מהיסוד של הגמור כאן. הכל מלמדים ילדים בבית ספר, הכל. היום ילד שלך לבית ספר, הכל מלמדים אותו. מלמדים אותו אלגברה, מתמטיקה, ביולוגיה, כימיה, חינוך מיני בגיל 8, חינוך חד מיני בגיל 9. מלמדים אותם שאבא ואבא שווה משפחה בגיל 9. פה מלמדים הכל. תביא תוצאות, תדע מוזיקה, אומנות, קראטה, קרב מגע. הכל מלמדים כאן. אבל דבר אחד פה לא מלמדים. שעה אחת ביום, שעה אחת בשבוע, שעה אחת בשנה, שעה אחת ב-12 שנות לימוד, לא לימדו פה
פעם אחת, מה זה כיבוד הורים? מה זה כבוד של אבא ואמא? מלמדים, אמא ואמא זה משפחה חדשה, אבל אבא ואמא שווה אלוהים, את זה לא מלמדים. זה דור של לא יודע מה זה תרבות. אפילו אצל פוטין יש צ'אס קולטורה, יש שעה של קולטורה, איך להתנהג כמו בן אדם, איך לכבד לודי של בן אדם מבוגר. בן אדם מבוגר, איך מלמדים שם? זה יכול להיות אבא אמא שלך. פה אדם מבוגר אין לו ערך, ההפך, עושה טעות קטנה בכביש, יוצאים, מרביצים לו, מפרקים אותו בן 70. זה תרבות. פעם אנשים שהיו מעשנים, בחיים שלהם לא מעשנים ליד אבא. אם אבא פתאום חס ושלום היה עובר, היו מכבים את הסיגריה בפה או ביד. היום אבא ואמא אבא וילד מעשנים ביחד גרס. אבא עושה עיגולים, בן עושה חצים בתוך העיגול. זה כבוד. זה כבוד. אחר כך אומרים, איך הגענו לזה? אין ערכים, אין מוסר, אין תרבות. לגויים יש תרבות יותר יפה מפה. ברוסיה עד היום, שמורה נכנס לבית ספר, ילדים עומדים. היום שמורה נכנס לבית ספר, צוחקים עליו, דורכים עליו, יושבים עליו. זה תרבות, זה יהדות, זה קולטורה. הכל פה נהרס, אני סליחה שאני אומר את זה. אני מצטער שאני צריך להגיד את זה פה בשיבה הזאת. אבל אני, למה אני אומר את זה? כדי שאתם, אתם הילדים, תהיו גאים. תהיו גאים במי היה אבא. ותסתכלו על הנכדים של האבא הזה, על הילדים שלכם. ודבר אחד תתפללו בסידורים. דבר אחד תתפללו, שהילדים שלי יהיו כמו אבא שלי. שהנכדים שלי יצאו כמו סבא שלי. כי לצערי תראו איך נראים היום. פעם בחורה הייתה מתחתנת, אחרי יום, יומיים יודעת מה שם שלו. אחר כך מתחילה להכיר אותו, מביאים ילדים. היום, קודם כל היא מביאה ילדים בהיריון, אחר כך היא שואלת אותו איך קוראים לך. זה אין בושה. אין טיפת בושה. אחר כך אנשים באלם, איך הגענו לזה? אנחנו אשמים. הפסקנו להסתכל על האנשים הטובים ולחכות אותם. התחלנו לחכות את הפח השפה שיש בדור הזה. התחלנו להריץ את היחסה שיש כאן. פעם, הסבא שלנו היו שמים צ'יסי, שעון, רק כדי לדעת מה השעה. היום אנשים שמים שעון כדי להוציא לאחרים עיניים. אף אחד לא צריך שעון, אני אין לי שעון. יש לי טלפון, אני כל היום, אם אתה, יש פה מישהו בלי טלפון, אתה בשנייה יודע מה השעה. אתם צריכים, אני מבקש ממכם, לאלה שיש להם הורים, בבקשה ממכם, קחו את ההורים שלכם למסעדה, קחו את ההורים שלכם לטיול, קחו את ההורים שלכם לטייל לאיזה מקום, תצאו עם ההורים שלכם לאיזה בית קפה. זה הכבוד המינימלי האחרון שנשאר לנו, לאלה שכל החיים דאגו לנו. הרי עוד מיליארד שנה נעשה בשבילהם מהיום עד 120, ולא נוכל להחזיר להם גרם בחיים. גרם. לפעמים אני רואה את הדור הזה, אני אומר, איזה נבלגדך ברוסית. ברוסית כולם יודעים שחזיר זה ספיניה. אבל רק כשאומרים על חזיר, אומרים ספיניה. אתה לא תגיד סתם ספיניה. על חזיר אומרים ספיניה. אבל יש מילה אחת שגם מזכירים את הספיניה. שרואים כפוי טובה, אומרים נבלגדר נסביניה. כי כפוי טובה זה חזיר הכי גדול. שלא נהיה חזירים. שנדע שאבא ואמא זה הכל בחיים. אין מחליפים לאבא ואמא. תסלחו לי שאני אומר לכם את זה. באמת סליחה שאני אומר את זה. במיוחד בקהילה הקדושה פה. סליחה שאני אומר את זה, אבל היום אתה רואה בדור הזה אנשים מחליפים אחד את השני בשנייה. בשנייה אחת, זה הולך, עוזב את אשתו, זאת הולכת, עוזבת את בעלה. אתה רואה היום דברים הזויים.
אני אומר, יש שניים שלא יחליפו אותך אף פעם. זה רק אבא ואמא שלך. אבא ואמא לא מחליפים ילדים. ואנחנו את כולם מכבדים. אבל את אלה שעשו לנו הכי הרבה בחיים, הפסקנו להעריך אותם, לכבד אותם. אני לא אומר שאתם הייתם כאלה, חס ושלום. אני אומר לדור הצעיר הזה, אולי שהם ישמעו את זה, שהם יבינו, שבחיים האלה, שלא נפספס אותם. איך קוראים לך, בן צדיק? מיכאל, אתה יודע, סליחה שאני אומר לך, אתה יותר בחיים שלך, אף פעם יותר. זהו. לא תקבל על הטלפון שלך את הטלפון מאבא. גם אם תרצה, לצלצל, אבא יותר לא יצלצל. יש פה אנשים שעדיין אבא שלהם יצלצל אליהם. שיענו לו. שיכבדו אותו. שישמעו מה הוא רוצה להגיד. שיתקשרו אליו. יום אחד לא יהיה למי. יום אחד הוא לא יהיה. יום אחד הוא לא יצלצל. זה יהיה היום הכי כואב בעולם של כל ילד פה. שפספסנו את השיחה של אתמול. שלא ניצלנו שאתמול הם היו עדיין נושמים. כי אף אחד פה לא יודע מי מחר בבוקר יקום לחיים. אף אחד פה לא יודע. אז כל עוד ההורים שלכם נושמים, בריאים, חיים, תלכו אליהם, תבקרו אותם, תצלצלו אליהם, תענו להם שהם מתקשרים. אם אבא שלך שואל מחר, סינוצ'יק, תגיד לי, כמה עולה ככה וככה? אל תגיד לו, אני בודק מחיר. תגיד לו, אבא, כמה דקות, אני חוזר אליך. ותדאג שמשהו שאל כמה עולה, יהיה לו בבית שאתה משלם. זה כבוד לאבא ואמא. כי כשאנחנו ביקשנו מאבא ואמא משהו, הם לא אמרו לנו מה המחיר. הם קנו לנו. הם לא שאלו כמה זה עולה, הם שילמו. מי שיש לו עדיין פה הורים, במיוחד פה שהבאתם אבא, תכבדו אותם. תאריכו אותם. כל הזדמנות תנשקו אותם. כל הזדמנות קחו את הידיים ותחבקו אותם. יום אחד לא יהיה אותם. ושלא יהיה אותם, אנחנו נצטער על כל יום שלא ניצלנו איתם. אני אומר, מי שיש לו אבא טוב, במיוחד בדור הזה שהורים השתגעו, אנשים בדור הזה עוזבים ילדים, הולכים, חיים את החיים של עצמם. הדור הזה של אבא שלכם לא חיו בשביל עצמם. חיו בשביל הילדים שלהם. זה היה החיים הכי יפים בשבילם. אם מישהו כאן יושב ויש לו אבא כזה, תאריכו אותו. אל תעזבו אותו. בטח אל תצערו אותו. כי אבא כזה שהוא יום אחד הוא לא יהיה, אנחנו נגלה שאין כבר אותנו. רק כשמגיעים לשעת צרה בחיים מבינים מי היחידים שלא עזבו אותנו. ומי שלא עוזב בשעת צרה, בדרך כלל היחידים בעולם, זה אבא ואמא. אז אני לא מבקש הרבה. אני לא רוצה ממכם יותר מדי. אני מבקש ממכם מעט, קצת, דבר אחד. תסתכלו על האבא הזה, על הדור הזה. על האנשים האלה. תסתכלו מה מדברים עליהם אחרי שהם ילכו מכאן. תחשבו מה יגידו עלינו אחרי שאנחנו נצא מכאן. הלוואי ושיגידו עלינו מה שאנחנו אומרים עליהם. כי רק זה מה שיזכרו לנו מכאן. אני לא מבקש מכם הרבה, רק את זה. לפני שאני מסיים, אני רוצה להגיד דבר אחד קטן. אם חס ושלום, יום אחד, ואבא שלכם, אמא שלכם,
לא ירגישו טוב. יהיו חולים. יגיעו לבית חולים. אני מבקש ממכם. אל תעזבו את המיטה שלהם. אל תעזבו את החדר שלהם. אל תצאו משם. איפה שהם לא מרגישים טוב, איפה שהם ישנים, תשנו שם. זה הסיכוי היחיד שיש לאבא שלך עוד לחיות, לשרוד, ועוד לצאת משם בחיים. וגם אם זה ימים אחרונים שלו, דע לך, בזכות שאתה שם, הכוח שאתה נותן לו שאתה שם, ייתן לו עוד ימים. כי השמחה הכי גדולה של אבא, זה שבחיים שלו, או בסוף החיים שלו, או ברגעים קשים שלו, שם נמצאים הילדים שלו. כי היום הוא חולה, תשוש, גמור, זקן, עייף, בשביל אלה שצריכים להיות לידו. אם לא נהיה שם, אנחנו כפויי טובה חזירים. כי כשאני הולך לבית חולים ורואה ילד חולה, תמיד יש הורים. תמיד ליד ילד חולה, יושבים, יושנים, שוכבים, עומדים, רצים, הורים. אבל לא תמיד אני רואה ליד אבא ילדים. אתה הולך לבית חולים, רואה מוסלמים, 20 ילדים לא עוזבים מיטה של אבא. ואבא יהודי מחכה מתי אחד מהילדים שלו ייכנס, אולי בעוד שעה. איזה בושה, איזה חילול השם. אל תהיו כפויי טובה. תמיד תזכרו שלא, לא גדלנו ככה. ככה פתאום. מישהו גידל אותנו. מישהו גידל אותנו. קל קדוש. משפחה יקרה. אני שמח שניתנה לי הזדמנות לדבר אליכם מהלב שלי בחצי שעה הזו. אני שמח על הזכות שהקדוש ברוך הוא נתן לעמוד פה מולכם, שאת חלקכם אני מכיר, את חלקכם קצת באופן יותר אישי, את חלקכם עכשיו זכיתי להכיר. אני רק מבקש לכם דבר אחד. תמיד תמיד תזכרו. תמיד תשימו בראש, בלב, דבר אחד. לפני כיפה, לפני זקן, לפני ז'קט, לפני בית כנסת, לפני תפילה, לפני סידור, לפני תפילין, לפני שבת, לפני כל מצווה, אחי, לפני כל דבר בעולם, תהיה בן אדם. לא שווה אם אתה נראה דתי או אתה דתי, אבל אתה כפוי טובה לו בן אדם. קודם כל תהיה בן אדם. תכבד אנשים. תעשה כבוד לאחרים. גם אם לא חושבים כמוך, זה לא אומר שהם פחות טובים. כשם שפרצופיהם שונים, כך גם הדעות שלהם שונים. אני לא יכול לסנוא את מיכל כי הוא יותר יפה ממני. אני לא יכול לסנוא את שלמה כי הוא יותר מתוק ממני. אלוהים נתן לו את הצורה שלו, את היופי שלו, את הפרצוף שלו. לי נתן את שלי. אני לא יכול לסנוא אותו כי הוא שונה ממני. אז גם אם הדעה שלו שונה, אסור לי לסנוא אותו על הדעה שלו. אני יכול לא לקבל, אבל אסור לי לסנוא. תכבדו אחד את השני. אם יש לכם הזדמנות להכניס אורחים, תכניסו אורחים הביתה. אם יש לכם הזדמנות להאכיל אנשים, תאכילו אותם. יש אחד שלא שוכח שעשיתם את זה. זה הקדוש ברוך הוא. אולי אנשים כפויי טובה שוכחים. אולי אנשים לא תמיד זוכרים. אבל יש אחד שמחזיר לך למעשים הטובים שלך. זה סבישני. זה מי שאמר והיה עולם. הוא תמיד מחזיר.
הוא תמיד נותן בחזרה. תזכרו את זה. איך אמרו לי פעם במוסקבה? הוא לא, און ני פרייר, הוא לא פרייר. אמרתי לו מי? הוא אומר לי, זה לא פרייר. אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר, זה עשו לו, הוא יודע להחזיר. נתנו לו, הוא גם יודע להחזיר, הוא לא פרייר. אמרתי, אם הוא לא פרייר, הוא פרייר. גם הוא לא פרייר. גם הוא יודע להחזיר. והוא יודע להחזיר בדיוק מתי שצריך, למי שצריך, איפה שצריך. והוא יחזיר, הוא כבר מחזיר. על טוב טוב, ועל רע, רע. זה הקדוש ברוך הוא. כמו מראה. מה שאתה מראה למראה, זה מה שאתה רואה בחזרה. תראה למראה 3. מה אתה חושב, תראה 4? אתה תראה רק 3. בחיים זה מה שתיתן, ייתנו לך. ומה שתעשה, יעשו לך. הכבוד שאתם מקבלים היום, זה בזכות על החסד של אבא. אף אחד פה לא נמצא כי הוא חייב. כולם נמצאים פה כי הם יודעים שזה זכות גדולה להיות כאן. כי אנשים כאלה כבר כמעט ולא נשארו כאן. אני מודה לכם שהבאתם אותי. אני מודה לכם שקראתם לי. הלוואי שנזכה לשמח אחד את השני תמיד. הלוואי שניפגש תמיד בשמחות. בבשורות טובות, בישועות ונחמות, שנדע תמיד לעשות טוב אחד לשני, לכבד אחד את השני. ואני רוצה לאחל מהלב שלי לכל הקהילה הגרוזינית, לכל המשפחה היקרה, לילדים שיושבים כאן שבעה, לאחים, למשפחה שיושבת כאן מולי, שהקדוש ברוך הוא ינחם אתכם מן השמיים ויבשר אתכם בשורות טובות, שבעזרת השם נזכה לראות בתחיית המתים, ונזכה לראות בתחיית המתים את האנשים הטובים האלה. קמים, חוזרים לחיים. כי רק כאלה הקדוש ברוך הוא רוצה, אנשים שאוהבים לתת, יודעים לתת, רוצים לתת ונותנים. כי יש פה הרבה במדינה, בארץ, בעולם שלוקחים. הקדוש ברוך הוא כבר מאס בהם. הלוואי שאת זה עברתי את המסר הזה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שבעזרת השם, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יבשר אותנו, שכל חיילינו הקדושים והתאורים יחזרו הביתה לביתם, בריאים בנפשם ובגופם, ואת כל החטופים לביתם בריאים, ושהקדוש ברוך הוא ינצח לנו את כל המלחמות שלנו, וישרוף את כל אויבינו, שמחוץ עלינו ובתוך עלינו. שהשם ינצח לנו את המלחמות שלנו. ברוכים תהיו, אני מקווה שהתחזקנו. מיכאל, תודה רבה לכם. קניתי ממך, אני רוצה ללחוץ לך את היד. תודה מותק. תודה לך. תודה אהוב שלך. תודה. שימחת אותי. מיכאל, תודה מותק. כל הברכות. שתזכה לקדש את השם של אבא. ולזכות את אבא. שבזכות התורה, המצוות והמעשים הטובים שלך, של אבא שלך, היא הרבה נחת. הרבה שלווה, שלאבא שלך תהיה מנוחה, בזכות ילדים טובים כמוכם, בזכותך, בזכות אחותך, שהדמעות שלך יהיו דמעות של אושר, אמן. אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. תודה רבה, ספסיבה אגרומנה, ברוכים תהיו בכל הברכות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.